שמי יודע איזה גזירה גדולה שמיליונים הייתה יכולה להיות. רב שמעון עשה כל ההשתדלויות לבטל, וזה מה שהוא קיבל, וזה אין נשמות שהם באו בגלגול והם כבר היו צריכים ללכת. אבל אחד היה צריך ללכת, אחד היה צריך ללכת במקום כזה, אחד היה צריך ללכת במקום אחר. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עם ישראל לא מזדעזע, שאחד מתשמה, אחד מתשמה, לא מזדעזע. הביא אותם למקום אחד, ואמר דווקא אצל רב שמעון יהיה הזדעזעות גדולה, בשביל שאנחנו נחזור באמת תשובה. אז אנחנו צריכים לדעת את זה. שידורים גם בטלוויזיה, ערוץ 1, ערוץ 2, ערוץ 3. זה לקח. כל היום והלילה שידורים, לא מפסיקים. יש בזה הרבה עוצמה. בעזרת השם. שיהיה ישועה גדולה בכל בית, נאמן. וגם הפצועים, שהוא יכול לשמור אותם, לשמור אותם, יש עכשיו, שמעתי איזה פצוע אחד עכשיו עובר בדיוק נכון. השם יותר רפואה שלמה, ישועה גדולה. כל הפיצועים האלה שיקומו מכל ים, כל הבית רואים שלמים. וגם כל הקורות, כל מי שנעור, שתשמחו, תן להם נחת בשמחה. שאף אחד לא יסבול, אף אחד לא יסבול. מה צריך לעשות עכשיו, הרב? לא להאשים אף אחד? מה להגיד? מה לעשות? זה הכל עילת תהילות וסיבת הסיבות. מה, אנחנו יכולים להאשים? לא להאשים את השוטרים, מה שהם עשו, שחסמו פה את האנשים. זה דבר אי אפשר להאשים אף אחד. זה הכל עילת תהילות וסיבת הסיבות. עכשיו למשל, אתה זורק מקן על איזה כלב. הכלב הולך כמו נושך את המקן. זה המקן עשה? זה הכל יד מכוונת מלמעלה. אבל מגלגלים זכות על ידי... בסדר, זה לא עבודה שלנו. אנחנו צריכים לדעת שהכל זה מלמעלה, ואנחנו צריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. יש אנשים שזה העבודה שלהם. הם שעשו את העבודות שלהם, אנחנו לא יודעים, לא מבינים בזה. סתם רק לדבר, זה לא יעזור שום דבר. אנחנו גם לא יודעים את כל התמונה, אז ככה שמי שאנחנו שנשפוץ. לא, כן, אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו צריכים לדעת שהכל עילת העילות וסיבת הסיבות. רב שמעון פה, הכל יהיה טוב, מה לעשות? שמברות רב. יאריך ימים טובים. אמן, גם לכם. רפואה שלמה ושעה טובה. אמן, אמן, תודה רבה. איפה יוצאים? אורך ימים בשלך יש על אנשים. אז רגע, עכשיו אנשים שבאים, יוצאים איתו לפה. יכול לפה. למה חסמו אבל? זה הדבר שלא מובן. לא, לא, אני שמעתי שהיה בן אדם שנפל במשטרה הזאת, רצו לתת לו טיפול, לא? נכון, היה מישהו שנפל ורצו לתת לו טיפול. כן, זה לא טיפול, אבל אנשים נרמסו בינתיים שיפתחו את המחסום. המחסום היה טיפול.